ואנחנו נמשיך לנו ל-comparison operators, שזה אומר שאלות. יש כאן אופרטור שמבחינתי זה פשוט השאלה, ורשמתי לכם פה את השאלה על כל אחד. האם שמאל שווה לימין? האם שמאל גדול מימין? האם שמאל קטן מימין? האם שמאל גדול או שווה לימין? האם שמאל סמולר, יעני קטן, או שווה לימין? והאם הם שונים? אוקיי. בואו נתחיל, ננקד את המסך, Ctrl Z ו-CLS, רושם פה פייתון. אחלה, נתחיל לשאול את השאלות שלנו, רשמתי לכם פה כל מיני השוואות מגניבות, ואני יכול להתחיל לשאול על כל דבר, איזה שאלה שבא לי, האם A שווה B? מה הבעיה? אפילו להגדרת את המשתנים האלה, זה ייתן לי שגיאה. טוב, בסדר, אני אשים A שווה 2, B שווה 3, האם A שווה ל-B? כמובן שלא, כי 2 לא שווה ל-3, יגיד לי false. סבבה, כל התשובות לדברים האלה, כל התשובות, זה נחשו מה? בוליאני. רק כדי לוודא האם באמת התשובה תמיד תהיה בבוליאני כשאני שואל את השאלה הזאת, אני ארשום פה type A שווה שווה B, הרווחים האלה סתם בשביל הכיף כי יותר נוח לקרוא את זה ככה, ואני שואל מה התשובה, מה הסוג של התשובה של מה שיוצא מכאן, הוא יגיד לי בול, אוקיי, זה בוליאני, מגניב. עכשיו אנחנו נשים A שווה 17 ואני אשאל את השאלה, האם A שווה ל-B? התשובה היא לא. האם A גדול מ-B? התשובה היא כן. האם A גדול שווה ל-B? התשובה היא גם כן. למה? כי זה גדול או שווה. אז זה בסדר. סבבה. האם A שונה מ-B? כן. למה? כי A שונה מ-B זה די פשוט. זה מקרה מאוד מאוד ענק שהם שונים. אם אני ארשום A שווה true, פתאום הפך איתו לבוליאני, ו-B שווה 1. ואני אשאל A שונה מ-B? האם הם שונים? וואי, זאת שאלה מאוד קשה. והתשובה אליה היא לא. מזכיר, not not זה yes. כי אני שואל, האם A שונה מ-B? הם לא שונים. אם הם לא שונים, לא אני איך אני יודע שהם לא שונים, כי רשום פה false, זה אומר שהם דומים. אם אני ארשום A שווה ל-B, הם דומים. מה זה הם דומים? זה אומר שהערכים שלהם אותו דבר, כי אמרנו ש-true זה כמו 1. אוקיי, אז אלה בעצם השאלות וההשוואות. תראו, יש פה כל מיני דוגמאות מגניבות, וכל האוטפוטים של כל דבר של מה שיוצא פה.